אוקיי, אנחנו ממשיכים בלמדת מכונה בפייתון מווילפי סקולס. אנחנו הולכים לדבר על משהו קצר, על אחוזון, percentiles. זה בעצם אומר כמה, אם אני רוצה לדעת אחוזון ה-90, זה הערך עבורו 90% מהערכים קטנים ממנו. אחוזון ה-75, הערך עבורו 75% מהנתונים קטנים ממנו. אז אם למשל, אני מסתכל על הנתונים האלה, ואני שואל מהו אחוזון ה-75? זה הערך 43 עבורו 75% מהנתונים קטנים ממנו. במקרה הזה האחוזון ה-75 זה המספר 43, הוא נמצא לי איפשהו כאן, 75% מהערכים קטנים ממנו. בתוך NumPy, שוב פה אנחנו לוקחים את NumPy, אנחנו לוקחים וקטור פשוט מערך של ערכים, יש את הפונקציה percentile, שזה אני מכניס לו את ה-H, את המערך שלי, ואיזה אחוזון אני מעוניין, והוא נותן לי מהו הערך עבורו, במקרה הזה 75% מהנתונים קטנים ממנו, יכולתי לבקש 80%, 90%, מה שבא לי. זה היה על אחוזון, אז הנה זה אחוזון ה-90 למשל, הערך עבורו 90% מהנתונים קטנים ממנו. תודה רבה לכם. אם תסכולים להראות את הסוף הקשה לכתוב, זה הכל. זה על אחוזונים.